אקשן. אקשן. מה לא מובן? אקשן. ענת, די, לא יכולה ככה. תחילת שבוע, זה לא, אנחנו לא בהוליווד. את מספיק עם האקשן. וברוכות הבאות לכל המצטרפות. מה יהיה? עוד פעם. אני חושבת שעדיף שכולן... אם את חדשה כאן בערוץ, והיום זו פעם ראשונה שנכנס כאן לערוץ, זהו סרטון. לא, זה היום אני אצליח לעשות את זה, לא אצליח. מה יש לי? החוף שוטף בתנוף, מלאים לי סוף. תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. אם את חדשה כאן בערוץ וזו פעם ראשונה שנכנס כאן לסרטון שלי, אז זהו בעצם סרטון של שאלות ותשובות שבועי, פינה שבועית בערוץ, שבעצם אני מקבלת שאלות פרטיות, אם זה בפייסבוק ואם זה בוואטסאפ ובאס-אמס ובמיילים, ואני חושבת שהתשובות שלי יכולות לעזור לכולן ולא רק למי ששאלה, ולכן החלטתי באמת לפתוח פינה כזאת בערוץ. והאמת שהתחלתי לפתוח אותה כי פשוט כבר לא הצלחתי לעמוד בזמנים לענות לכולן באופן פרטי. טוב, אז נתחיל עם שאלה ראשונה. היי רחלי, יש לי 3 חודשים עסק באשקלון לבניית ציפורניים, ורק לאחרונה אני מרגישה ורואה שיש לי התרוממויות באצבעות מסוימות וזה מתסכל. כמובן שצפיתי בכל הסרטונים שלך לגבי הבנייה באקריל ועדיין לא כל כך הולך לי. מה את היית ממליצה לי לעשות? תודה מראש וחג שמח. אם את כותבת לי התרוממויות באצבעות מסוימות, בדרך כלל זה יד דומיננטית וזה אצבע ואמה. פשוט תבדקי אם אני צודקת, כי את לא כותבת לי שזה התרוממויות בכל הציפורניים, אלא באצבעות מסוימות. והאצבעות האלו זה אומר שהלקוחה מפעילה לחץ והאקריל מתנתק ומתרומם. אז תבדקי את זה. שאלה שנייה, היי רחלי, חג שמח, יש לי שאלה. אם תרשי, ראיתי ביוטיוב סרטון הורדת לק ג'ל, האם אפשר לשייף ככה גם על ציפורן טבעית? לצערי לא, בגלל זה אני עושה ציפוי לפני לק ג'ל, ואם את מניחה לק ג'ל ישירות על הציפורן הטבעית, אז את חייבת להמיס את זה ולהמיס את זה עם אציטון. שאלה שלישית, חג שמח רחלי, צפיתי בבנייה ללקוחה שכוססת, אך בשבוע הבא אמורה להגיע אליי כוססת שכמעט ולא רואים את משטח הציפורן. אמנם יש לב מאוד קטן, אך אני בספק אם אפשר לבנות עליהם. גם אני. אם תוכלי להעלות סרטון כזה כשהבנייה היא בלי טיפס, אלא בנייה באקריל על ציפורן טבעית, אודה לך. אגב, לא ניתן להדביק אפילו תבנית. תודה רבה. כן, זה ברור לי. אם המשטח כל כך קטן, התבנית גם לא תעזור. ממש מתנצלת. אני משאירה את הטלפון פתוח כשאני מצלמת סרטונים בגלל הילדים. אז ככה, היינו כוססת. אם המשטח כזה קטן, כזה קטן, איך אפשר לעשות עליה בנייה? גם אם תשימי טיפס, הוא ממש באוויר. כי כל המשטח של הציפורן פה למטה זה אור. על מה? הוא יהיה באוויר. אני מצטערת, יש מצבים שזה בלתי אפשרי לעשות בנייה לכוססת. תנסי לבדוק את הדברים האלו. לדחוף מאוד מאוד את האור, להסיר את האור, ולראות אם את מצליחה לקבל משטח קצת יותר גדול לבנייה. אני הייתי בונה לה רק עם טיפסים ולא עם תבניות, הייתי חותכת את המעצור ממש ממש בקצה ומדביקה בקצה. אם המשטח של הציפורן טיפה יותר גדול, אבל אם הוא כזה קטן ולא עוזר הדחיפה של האור, אני אפילו לא הייתי מנסה לעשות לה. אנחנו גם לא צריכות להתנצל על זה, אני חושבת. יש דברים שאנחנו כמקצועיות יכולות לעשות, ויש דברים שלא. לא הכל תלוי בנו. אני גם אומרת תמיד ללקוחה שלא מספיק שהעבודה שלי, שלנו, טובה.
גם הלקוחה צריכה לדעת לשמור על הציפורניים. אם אני אעשה עבודה טובה והיא לא תשמור על הציפורניים ותתנהג בפורטליות ולא תשים לב, אז הם ישברו לה, הם יתרוממו לה. זה מאוד מאוד חשוב, כאילו, אין מצב שאתם חושבות, אני לא רוצה שאפילו יהיה טיפה אחת של ייאוש, אין מצב שאתם חושבות שמשהו בנו לא בסדר, אם אנחנו לא מצליחות לעשות משהו, או אם הלקוחה חזרה ומשהו לא בסדר. לא כל דבר תלוי בנו. שאלה רביעית, היי רחלי, אני בונה ציפורניים ולא מזמן התחלתי לעבוד ולקבל לקוחות, יופי. אני עושה לק ג'ל על ציפורן טבעית, אני עושה את כל תהליך העבודה, כמו שצריך, עושה מניקור, פריימר, הכל, התוצאה יוצאת ממש יפה, ואפילו מחזיק מעמד ללקוחות. אבל יש משהו שמעצבן אותי כל הזמן. מה זה? חש מים בועות כאלה בלק ג'ל, ואני שוברת את הראש ממה זה יכול להיות, אולי מהלק בסיס, גם אני חושבת. תבדקי שני דברים, אם הגעת ללק בייסיק, ללק בסיס למטה, כאילו הוא ממש... בבקבוק לא נשאר הרבה, תבדקי כשהלקוחה מוציאה את היד אם יש חורים כאלו. אני חושבת שלזה את מתכוונת כשאת אומרת בורות. אם זה מזה, לא להשתמש בו. יצא לי שזה קרה לי כמה פעמים עד שהבנתי שזה באמת מהבייסיק, כי כשזרקתי אותו מהקמצנות שלי להשתמש עד הסוף, אז הבנתי שזה ממנו, כי בחדש זה לא קרה לי. ותבדקי איזה לק בייסיק זה, כאילו אולי החלפת איזשהו מוצר וזה נוצר לך, וזה לא שהגעת לתחתית של הבקבוק. אז תבדקי את שני הדברים האלה. שאלה חמישית, רחלי, שבוע טוב, אני עוקבת אחרי הסרטונים שלך ונהנית. למדתי ציפורניים לפני 10 שנים ובגלל שלא היה לי כסף לא סיימתי. עכשיו אחרי משבר גדול אני רוצה לממש את החלום ולשים את מה שהיה מאחוריי. אשמח אם תיצרי איתי קשר ואולי דרכך אני אגשים חלום גדול ואזכה לגדל את ילדיי ביושר ובכוחות עצמי. אולי דרכך יהיה לי האומץ להתחיל את מה שהפסקתי מזמן. תודה לך ושבוע מבורך. וואו, אז קודם כל אני מאוד שמחה על ההחלטה שלך, ואם יש עוד בנות במצב הזה אז תראו, תסתכלו, תקשיבו, לקחת את האומץ ולהתחיל לעשות באמת משהו לעצמכם. קשה לי מאוד ליצור קשר באופן פרטי, אבל מה שאני יכולה לעזור לך זה תתקשרי לכאן אליי, תתקשרי למספר טלפון של ענת. המספר טלפון של ענת אגב מופיע בסוף כל סרטון, ותבוא אליי בתור התחלה, אני אעשה לך אבחון. את תבני עליי ציפורן מההתחלה ועד הסוף, אני לא אתערב. נו, לפעמים זה קורה לי מרוב שהמחשבה רצה. תכיני ציפורן טבעית, תשפי אותה, תדביקי טיפס, תשפי לאפס, תניחי חומר, תעשי סגירות. כאילו אני באמת אראה, אני אחוש אותך על הידיים שלי. ציפורן אחת, אני אראה איך את, אני אראה איפה יש בעיה, אני אראה איפה את יכולה להשתפר, אני אגיד לך מה את צריכה לעשות ואת תבחרי בעצמך מה לעשות. את לא חייבת ללמוד אצלי, את יכולה ללמוד בכל מקום, אבל אני אתן לך ככה את הפוש הראשוני, אני אגיד לך אם יש איזושהי בעיה לא טובה במה את צריכה לשפר אותה. אז זה מה שאני יכולה לעשות, ואני כל כך שמחה שאת כן הולכת על זה ואת כן תגשימי חלום, כי אם יש אהבה לתחום אז את תנצחי ותתפרנסי בכבוד. שאלה שישית, היי רחלי, קודם כל אני חייבת לציין שאת מקסימה ואני לוקחת ומיישמת המון טיפים שלך וכל הכבוד לך שיש לך את הנתינה לעזור. תודה רבה, זה לא מובן מאליו. רציתי לשאול לגבי הציפוי על ציפורן טבעית, את טובלת פעם אחת ומשייפת לפני שאת מורחת לק ג'ל? כן. כי ניסיתי ויש לי התרוממויות, אשמח אם תסבירי לי את השלבים. תודה ולילה טוב. האמת, השלבים הם מאוד ברורים, אני גם אומרת את זה בכל הזדמנות שיש. אני בסך הכל עושה ציפוי על ציפורן טבעית בטבילה, ולאחר מכן את כל התהליך של הלק ג'ל. אם הטבילה מתרוממת, אם האקריל מתרומם שם, זה הבייסיק, אז יש פה בעיה ספציפית שקשורה לטבילה. אני לא יודעת אם אולי את טועה ואת מתכוונת לזה שהלק ג'ל מתקלף, שזה משהו אחר. אבל אם את מתכוונת לזה שהטבילה עצמה, הקריל, מתרומם, שם את צריכה לבדוק מה הבעיה. כי
כי לא צריך להיות כזה דבר, זה לא מכחול, ואם את לא נוגעת באור עם הדבק, אין פה משהו שהוא יתרומם. אני מקווה שעניתי לך על השאלה. שאלה שביעית, מישהי כתבה לי שתי שאלות ולא הספקתי אפילו לענות על השאלה הראשונה. השאלה הראשונה שלה הייתה, ערב טוב רחל, יש לי שאלה, כשאני עושה לק ג'ל על ציפורן טבעית, אני רוצה לעשות כמוך שכבת טבילה, אז מה השלבים? טבילה, שיוף, בסיס, ג'ל וטופקוט, שבוע טוב וסליחה על השעה מאוחרת. כן, מאמי, אלו השלבים. קודם טבילה, אני משאפת בעדינות, והתהליך של הלק ג'ל, כמו שעניתי בשאלה הקודמת. שאלה שנייה שלה, שבוע טוב רחלי, מה שלומך? קודם כל תודה רבה לך על הכל, על זה שאת דואגת לנו, אנו המתחילות, תודה לך שבכל סרטון את בנגישה, שאסור לנו להתייאש או לפרוש, את לא יודעת כמה עזרת לי ועדיין עוזרת לי, בכל סרטון אני לומדת משהו חדש ומנסה אותו, באמת תודה רבה, ותודה רבה רבה גם לך, אני כל כך כל כך שמחה שאת לא מתייאשת ואת ממשיכה למרות שיש בעיות. יש לי שאלה, אני משתמשת בראש קרחת, קניתי מענת, אך יש לי בעיה, אני לא מצליחה לקצר את הציפורן במכונה. הראש מתחיל לקפוץ. אשמח אם יש לך עצה לתת לי, תודה לך. אז ככה, הראש קרחת הוא יקפוץ אם אין לך שום תמיכה. זאת אומרת, אם היד של הלקוחה ואת עושה ככה ואין לך שום תמיכה, אז ברור שהוא יקפוץ בו. הזרת, ואני הוצאתי סרטון על הזרת, הזרת כל כך כל כך חשובה לאחיזה שלך, לביטחון שלך. ברגע שאת מניחה את הזרת ומשייפת בצורה כזאת, יש לך כל כך הרבה ביטחון וכל כך יציבות בעבודה, שאין מצב שהראש יקפוץ לך. תנסי ותראי שצדקת. ושאלה תשיעית, היי רחלי, יש לי שאלה בבקשה, יש לי יד אימון, מה הסיבה שאם אני מניחה כדור אקריל על האצבע, הוא ישר נוזל על הקצה החופשי של הציפורן ואני לא מצליחה לאבד אותו? עודה לך מאוד אם תגידי לי מה הסיבה, תודה מראש. היא כנראה מתכוונת לזה יד אימון, כי יש כל מיני יד אימון. זו יד אימון עם הטיפסים שנשלפים. אני חושבת שאם את תשייפי את הטיפס, ממש תחספסי אותו, אז תוכלי לשים את הכדור אקריל הרבה יותר יציב ולא נוזל. אבל חשוב לי שתבדקי עוד דבר. הדבר מאוד חשוב זה איך את לוקחת את הכדור. אם את לוקחת את הכדור שהוא מאוד נוזלי, זה לא משנה איפה תשימי אותו. גם אם תשימי אותו על טיפס רגיל או על סטיק כזה או על היד אימון, הוא פשוט יתפשט. צריך לראות איך את לוקחת את הנוזל. אני מאוד מקווה כשאת מניחה את הכדור הוא לא נפרס לך. תעשי ניסיון, שימי אותו על סטיק או על טיפס ותראי אם גם שם יש לך את התופעה הזאת. אם אין לך, אז רק תחספסי את הציפורן של היד אימון. ולא שאלה, כתבה לי אבישג ברוכיס, תמיד אני בסוף אומרת מישהי שכתבה לי איזשהו פרגון מקסים, שחיממה לי את הלב ונותנת לי כל כך הרבה מוטיבציה להמשיך כאן בערוץ ולעשות סרטונים. אז כתבה לי אבישג בוכריז מתחת לסרטון בערוץ של מה לקנות כשסיימתי לימודים, הוצאתי כזה סרטון לפני כמה חודשים, אז היא כתבה לי ככה, רחלי תודה רבה שאת עושה סרטונים כאלו, זה ממש ממש עוזר, בזכותך אני יודעת מה לבחור ומה לקנות, ותקשיבו לזה, זה עלה לי ממש מעט. תודה, תודה רבה לך אבישג, אני כל כך שמחה שלא סתם בזבז כסף, כי אני בזבזתי ים של כסף בתחילת הדרך על מוצרים שבאמת לא הייתי צריכה אותם ולא ידעתי בתור תלמידה, אז אני מאוד מאוד שמחה שהסרטון הזה עזר לך. תודה רבה לכם הצופות בערוץ, תודה לכם שאתם כל כך מקסימות, מפרגנות, כותבות לי בתגובות, עושות לייקים, שאני לא אשכח. בנות, יש אפשרות לעשות לייק מתחת לכל סרטון. אין לכם מושג כמה זה תורם לערוץ ונותן לו הרבה מאוד דברים. גם אני יודעת, אם יש סרטונים שאתם מתחברות יותר, אני יודעת לעשות אותם יותר. כשאני רואה שאתן עושות לייקים לסרטונים מסוימים, ואני רואה בסרטון שיש לו הרבה מאוד לייקים, אני יודעת שאהבתם סרטון מהסוג הזה. אז אני נורא אשמח אם אתם תעשו לייק במידה ואהבתם סרטון כאן בערוץ. תודה לכולכם ונתראה בסרטון הבא.
טוב, חזרתי, כי הדוקטור ללשון כאן, ענת, אמרה לי שלא אומרים נורא אשמח, אומרים מאוד אשמח. אז בנות, אני מאוד אשמח אם תעשו לי לייק לסרטון. מרוצה? מאוד. תגידי ביי. ביי. מאוד חשוב הייבוש הנכון עם הפויל במכונה, על מנת שזה יצא אחיד וטוב. ופה שוב אני אעשה חגורה של פרנץ'.